היי, אני ירדן מרעננה, בן 21 עוד מעט, אני שנה וחצי בחברה, אירוע החברה הראשון שלי, בוטקאמפ בבודפשט, והאירוע היה פשוט מטורף, נפלו לי המון אסימונים, כאילו למדתי מלא, בתור בן אדם ירוק, רשמתי לי כל דבר, וקיבלתי זבנג לפנים שאני צריך לעבוד הרבה יותר חזק על העסק הזה אם אני באמת רוצה להצליח בו. ואחד הרגעים שהכי נחרטו לי בזיכרון זה כשמלודי עלתה על הבמה. מלודי, מלודי? מלודי, כן. מלודי עלתה על הבמה, פשוט כאילו לראות בחורה בערך בגיל שלי שהיא כבר מרוויחה עשרות אלפי דולרים בחודש, זה פשוט מדהים, וזה רק מראה שכל אחד יכול לעשות את זה, וזה פשוט להתחבר לסיסטם, וזה כל כך פשוט, פשוט צריך רק להרים את הטלפון ולהסתיק לפחד, ונתראה ברוח הבא. נתראה בביו, יאללה ביי.